אז זה עמית. החלפנו את הסטייל שלו מזה לזה. ככה נראה סטייל דזרנו. בואו תראו איך הלבשתי אותו ככה. טוב, אז נכון לעכשיו, אנחנו בסוף שנה, ועמית רצה להתחדש בלוק שמתאים לאפי ניו איר. אז אנחנו נעשה לו לוק בקלאס. אנחנו ניקח חולצה פשטן שמתאימה באמת עם הכל, ובעיקר לאירועים חגיגיים, עם הג'ינס שישאיר אתכם ייחודיים חד משמעית. עמית טס לבודפסט, אז אנחנו ניתן לו משהו שיחמם אותו. מהניו קולקשן שלנו, את המעיל פרווה הלבן שלנו החדש, מבית דזרנו. חבר'ה, תתכוננו, למה הלוק הולך להיות חריף ביותר. עמית, בוא אליי, תרביץ עליך את הלוק, אחי. אקססוריז. טוב, אחרי זה, יאללה, כנס. אני דווקא אלך על השרשרות מהסטנלי סטיל. כמובן שיש לו מגוון עצום של שרשראות. הייתי הולך על משהו גס, בגלל המעיל פרווה העצום הזה. הייתי רוצה דווקא משקפיים בהירות לעמית, בגלל המעיל פרווה והנעליים שלו. אוקיי, אלה משקפיים מושלמות, זה ממש עונה לי על מה שאני צריך. בואו איתי להלביש אותו. עמית, אתה מוכן? אז הלוק של בודפסט מוכן. אחרי האקססורי שהשלמנו לעמית, עם המעיל פרווה הצעקני שלנו מהקולקציה החדשה, והחולצה פשטן אוברסייז בייסיק, עם הג'ינס שחד משמעית לא מבייש לא את המעיל ולא את החולצה. אז מה אתה אומר על הלוק? הלך שלי, סידר בבודפסט. מעכשיו, רק דזרנו. אש עליך. אז חברים יקרים, אם אהבתם, ואני בטוח שאהבתם, ייכנסו עכשיו לאתר ורכשו בקליק מהאתר החדש שלנו, או שתגיעו לנו לסניף חדרה הנשיא 16. נתראה, אוהבים אתכם.